שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו שמחים ומתרגשים לפתוח את כנס מחקרי ארץ יהודה השני. ארץ יהודה הייתה לאורך ההיסטוריה מוקד ההתרחשות בארץ ישראל. מלכים ומורדים, רודפים ונרדפים, גולים ושבים, כולם יצאו ובאו ממרחב זה. גם המרחב הטבעי של ארץ יהודה הוא ייחודי, ובו נפגשים ההר והמדבר, המזרח והמערב, ויוצרים מרחב נוף מורשת ייחודי במרחב הארץ ישראלי. בשל ייחודו של האזור הוא היה במשך השנים למוקד מחקר עבור חוקרים מתחומים שונים, ובכנס נשמע על החידושים בחקר חבל ארץ זה. אנחנו רוצים לפתוח בתודות לאלה שבזכותם התאפשר לנו לקיים כנס מחקרים, לרשות הטבע והגנים, לנפתלי כהן ולערן קרוזל, לאוניברסיטת בר אילן, למחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה ולעומד בראשה פרופסור בועז איסו, לקרן יסלזון ולפרופסור אסתי אשל, למו"פ מזרח, ליחיל זלינגר מרשות העתיקות, שיחד עם נדב פרנקל, איש בית ספר שדה, כתב את קובץ המחקרים שמסכם את הכנס שקיימנו בשנה שעברה, ואתם מוזמנים לרכוש את הקובץ שהוא באמת, אנחנו גאים מאוד שעומד פה בכניסה לאולם. זה היה לגמרי לגמרי לא מובן מאליו לפני מספר חודשים, והרבה לילות ללא שינה, הן של יחיל והן של נדב, הביאו לתוצר הנאה שעומד כאן על השולחן בכניסה. אנחנו נפתח את הכנס בהרצאה בדברים לזכרו של דוד עמית, איש בית ספר שדה, איש הארץ, אדם יקר לכולנו, ותדבר ביתו רבקה. רבקה, ברוכה הבאה. שלום לכולם. אני מדברת דברים שאימא שלי כתבה, אז זה בשמה. מה קורה? אוקיי, מעולה. אז אימא כתבה ואני קוראת בשמה. דוד נולד בבארות יצחק שבנגב, ואת רוב ילדותו עשה בשולי הפרדסים של כפר פינס. ילד בן 10, החוגר תרמיל על הגב, נוטל מפה בידו ויוצא עם חברו הטוב, יהודה ריינס, דרך השדות לעבר כתף הכרמל. עם חזרתם, הם עוברים דרך הצרכניה, ושם פוגשת אותם רייזל, ידידת המשפחה, ומנחיתה על לחי שניהם סתירות עגונות. איפה הייתם? כל הכפר מחפש אתכם. ניחוח הפרדסים, האקליפטוס הגדול עליו טיפסו, העלונים בוודיות והשדות הפרוסים לכל עבר נטבעו בדמו. זה היה מגרש המשחקים שלו. בהיותו נער, שב כילד חוץ לבארות יצחק, במקומה החדש בשפלת לוד. שם נטמעו בו שדות התירס והכותנה, כמו גם ערכה של עבודת כפיים קשה וטעמה של אחריות. סליחה. עם תום שירותו הצבאי קרא לו יהושע לנהל את בית ספר שדה שהוקם זה עתה בכפר עציון המתחדשת. זה היה בית גידולו השלישי. יהושע יצק אז את אבני הדרך למסלולים ולגישתו החינוכית של המוסד. בראש ובראשונה התמקדו יהושע ואימו יוחנן, אופרה, דוד ואחרים בחקר תולדות גוש עציון ונפילתו. השיטוט הקדחתני ברחבי הר חברון חשף לעיניהם קרמים, שדות תבואה קטנים בין טרסות, בורות מים, כבשני סיד ועוד. כל אלה, בנוסף לשימור הטכנולוגיות העתיקות לעיבוד דגן ולהפקת תירוש ויצער, החיו את תיאורי המקרא, המשנה והתלמוד. יבולו של מחקר שדה זה מצוי בתערוכת האדם בהר, שנמצאת בבית הסמוך לכאן. אם האדם הוא תבנית נוף מולדתו, מה עם מולדתו של דוד? איזה נוף עיצב את אישיותו ונספג בדמו? כשהתחלנו לנסוע לחו"ל, יצאנו באופן מוזר לקפריסין, לכרתים, לטורקיה, ולא לאירופה, על חמודותיה, נערותיה ויערותיה. טעינו על כך, ולפתע הבנו, אנו שווים ומחפשים את הר הטרשים אותו ידענו, והוא שחרץ בשנינו את התלמים העמוקים ביותר. זהו נוף מולדתנו. ממנו באנו, אליו נשוב. דוד ספג את כל מרכיבי הנוף, ולכן היה יותר נופן מאשר ארכיאולוג. בתום ההזכרה האחרונה שערכנו לדוד בערב שבת הגדול, יצאנו בהדרכתו של אריה רוטנברג לטיול רגלי מהמנזר הרוסי לכפר עציון.
לפני שנפרד מאיתנו, אמר שסיור עם חוקרים הוא לרוב חד גוני. אם אלה ארכיאולוגים, הם רואים שרידים ודרכים קדומות. זואולוגים התעניינו אך ורק בבעלי החיים, ובתנאים מתעלמים כליל ממה שאינו צמח. אני מצטטת את אריה, כשהיינו יוצאים עם דוד לשטח, מספר אריה, הוא היה מתייחס לכל היבט נוף, הוא מתעניין בכל מה שרוכש השדה. אלף תודות לירון ולצוות בית ספר שדה על היוזמה לכונן כנס זה, התואם כל כך את רוחב האופקים שבו נהג דוד להתבונן על הנוף. תודה לעמיחי על הטרחה הרבה שהשקיע בכנס, לנדב ויחיאל על עריכת קובץ המאמרים. נשמתו של דוד שורה פה. אנחנו רוצים להודות באופן אישי לכל מי שבחר ליטול חלק ביום עיון זה. תודה רבה, תהנו.